חברים, כאן מקס וארי. סרטון מטורף, וכמובן שנעשה בו צחוקים. כן, סרטון 2 של סוניק הקיפוד. אנחנו עושים בו צחוקים. תקלו ככה, אני עושה את זה. אני לא יודע מה עושים פה. איך אתה עשית את זה? כי אני לא יודע מה עוד אני עושה. דרך אגב זה. רגע, צריך למצוא כמה כאלה? לא, פשוט אין לך. צריך למצוא חצור. או מה קרה לכיסא? צריך למצוא חצור. יש את זה. היי. יאללה, תעשה את מה ש... רגע, סתכל. לא, אבל תעשה את מה שזה... רגע. תעשה את מה שזה מראה לך. סתכל. תקלו. אבל זה לא מראה לך שאתה יכול להרביץ. רק שזה מראה לך. הנה. אני הבנתי את זה. עכשיו את זה. רגע, מה? זה זר? זה... אוקיי. איזה? רדי. נו, מה אתה עושה? או ככה אתה מעולה על קירות. מה הוא רוצה שאני נלחץ? LBB. LBB. זה L. הולכים כזה. וואי, אני עושה סלטו. LBB. אבל LBB. עם אלה אני עושה סלטות כאלה. למה אתה לא מסוגל לומר את השם של חתול ביבי נתניהו? די. של חתול ביבי. טוב, די כבר, אתה מפריע לצופים. נראה לי כאן יראו את דוקטור רגלין. מה היה? זה אני. ביי. לא, אני גרוע. זה קשה. אנחנו עוברים על החוק של המשחק. זה מראה לא לצלם. זה מראה מקודם לא לצלם. איך אני עושה את זה? לא יודע. אני עושה את זה גרוע. לא, למה הפסקת את המטבע אדום? משהו נשרף. רגע. אני לא מבין מה עובר. אני לא יודע, זה פשוט, אני לא יודע מה קורה פה. למה? מה עובר לי במוח? סטיפני. לא, יש! אני מלך. למה אתה עושה את כל הקפיצות? לא יודע מה זה. זה היה. כאן מתתה, כאן. זה קשה. יש, חצי שלב. השגת בונוס. לא! מה הולך פה? אני לא יודע מה אני עושה. ברכה מתקפל. ברכה מתקפל. זה כמו ספגטי. אתה יודע שאני לא מזיז? לא, זה העיף אותי מעצמו, תודה. ראית את זה. תודה שזה העיף אותי מעצמו. הקוצים אכלו. זה נראה קצת כמו חיה. יש. לחצתי על ספיד. יש. לא. זה לא הגיוני אבל. יש. אני טוב. די כבר להגיד את זה. זה היה קשה רצח, אתם לא מבינים איזה קשה זה. לקח לי 2 דקות ו50 שניות ו70 ומשהו.
כדי לסיים את תקשיב, זה היה ממש קשה, אני יותר מדי מהיר. אני צריך לעשות? תקלו? למה את לא אוהבת את ארנביבי נתניהו? טוב, אני יוצא מזה. מיצי את ארנביבי. ארנביבי נתניהו. למה את לא אוהבת את ארנביבי נתניהו. די, יאללה. בואו נמשיך. יאללה. דילגתי על משהו. נראה לי לחצת שוב פעם. אני כל הזמן לוחץ. די כבר, אל תיגע בשלט. הרס על הצופים. כן, מצטער צופים. טוב חברים, תיקנתי את זה, מה שמקס הרס והוא מעצבן. אני לא יודע מה ראינו. יש, הגשר. הפעם אני לא אפול בגשר, נשמע לך. אם אני לא... בואו נעשה מבחן, אם אני נופל בגשר... לא, אתה לא תיפול בגשר. אוף, אבל אם אני נתקע בפינה, באחד הפינות, אז אני נפסדתי. אוקיי? בואו נראה. איפה זה? איפה הגשר? נראה לי... יש שם עוד כיסא. רגע, אם אני נופל בגשר, אני בושה. לא. נראה לי אתה רוצה ליפול ברמה. אני לא נפלתי. אתה עולה עכשיו עליו. רגע, למה... מה זה? זה כלום. הם סתם רוצים לחזור אותך אחורה. אוקיי. הם רוצים שאני אעשה כאן מבחן מההתחלה. די כבר, תעלה מדרגות. אני פשוט עושה... תקל, אני יכול לעשות ככה כל פעם וזה מגניב. תקל איזה מהיר אני ככה. אתה רואה? יואו. צריך. תרביץ. למה להרביץ? הגעת. נראה לי מהכיוון. הנה. אבל לחצתי על זה, אוף. האמת לא, חשבתי שסוניק בא לעשות לו אצבע שלי. די, זה לא יפה. ואז לא היה מי. אני חשבתי שזאת המטרה שאני להשיג את זה. אבל עכשיו יש. מה, עכשיו יש לנו בוסים? השגנו את זה. עכשיו בטח יש את הדוקטור, או שזה הסופי. אבל כאילו בוס שלא מת, כאילו. אוקיי, יאללה, תמשיך. אוקיי. הנה הבוס שנתקעתי בו. איזה? מה הוא היה? אתה צריך לעלות על הידיים שלו ואז להרביץ למשולשים שיש על הראש שלו. אוקיי. אני אדלג על המקום. הנה, הבוס שם. אוקיי. אתה רואה אותו? הוא נראה די קל. הוא קשה. כאילו... עכשיו לעלות על זה? הנה. לא, עדיין לא, אתה לא יכול עכשיו. רק שהוא עושה ככה עם היד, וזה עושה... תגיד לי או, מתי. תיזהר מאלה. הנה עכשיו, הכחולים נותנים לך עוד מהירות. תעלה. הנה, יואו, זה הקרוב. זה ממש קשה, צודק. לא, אבל קשה בקטע שמטתי. גם תיזהר ממנו. באמת? מה היכולת שלו? לא, בחיים האחרונים הוא קשה. כי אם יש כאלה אדומים זה מעט אותך. זה נראה לי מעיף אותך. יאללה. לא, אבל איך אני עושה את זה? זה מעיף אתה יכול גם נראה לי לטפס עליו. אני לא. הוא יעשה את זה עד שאני אצליח. אם אתה לא הבנת את זה. אוקיי, יאללה. אולי תקפוץ לשם. הנה, אתה יכול לטפס על הגוף הזה שלו. אז רגע, שהוא יעשה את זה עוד פעם אני אטפס. והיית נראה לי אתה יכול לטפס, כי לי זה נתן לטפס. רגע. לא. לא.
יש שם משהו ללחוץ. שהוא יעשה את זה שניונק עוד פעם? היה פה מלמטה משהו ללחוץ. אתה יודע משנה? יאללה. לא! הנה. זה קשה. הנה, מה זה? זה נראה לי... הנה. עכשיו... לא! למה? אבל קפצתי. הנה. כי קפצתי. תרביץ למשולשים האלה, אתה רואה? את המשולשים שיש כאן? תבחר אחד. אתה זוכר איך להרוג. תהרוג אותו. רגע. זה לא כזה לא! אתה מבין? אני לא יודעת מה קשה, אבל זה דווקא לא כזה קשה. חשבתי שזה... כי עכשיו זה לא החלק הקשה. אני עברתי אותו, כן? אמרת שנתקעת. נראה לי עברתי אותו, כאילו, אני יודע איך עושים את זה. אני זוכר, עברתי אותו. הנה, יאללה, תתאפס. לא, נכשלתי בזה. יאללה, לא, הנה, תרביץ. עכשיו לא צריך נראה לי יאללה, תמשיך. הורדת לו חיים אחד. העפת לו יד. יש לו... עכשיו נראה לי יהיה גם כאילו אדומים. 3 חיים. עכשיו נראה לי יהיה גם אדומים, תיזהר מהאדומים. רגע. הם מעיפים אותך אחורה. וגם יש לייזר. אוי. לא, נגעת בלייזר. יופי. אבל יש לך עוד קצת כסף. זה החיים האחרונים. כמה חיים יש לי? אבל לא נגעתי. אני ככה, לא נגעתי. נשבע. טוב חבר, אם הוא נגע איכשהו, לא יודע. אני שם לי את השלטים על השולחן שם. אוקיי? הרגל שלי בטעות כל הזמן נוגעת בזה. אז אל תיגע פשוט. הנה, שמתי אותם שם. יאללה, תיזהר. עכשיו... אוף, זה כמו טוב. זה כקיאוח. יאללה. לא. לא, זה לא. על הגוף שאני צריך. זה אפשרי. נגעתי בתוך היד. יופי. תיזהר, גם יש את אלה. אתה רואה, גם יש את אלה. שמורידים לך חיים. פאק. מה נכון, הוא אמרתי? קשה. לא, פשוט זה מעצבן. לא, הם הרגו אותך. מה הקשר? מכל בוס אני יכול למות. הם מתחיל אותו מההתחלה. נו, אני יודע. מה הקשר? זה פשוט מעצבן שאי אפשר לעלות עליו. הוא לא קשה, אבל הוא קצת פשוט... יאללה. לא, יש. מזל. אני אהרוג אותו. עכשיו אתה תהרוג אותו יותר במהירות. יופי. יש לו כבר עוד 2 חיים? אם אתה הורג אותו, אתה נראה לי מציל את טיימי. מי זה טיימי? הבת הזאת עם הפטיש. לא. כסף. תשיג מהר. אני לא יכול, זה מקפץ. מה? הוא מאח אותך? אבל אני אפילו לא מסתכל על זה. מקס, כי אתה אומר לי להשיג... אני לא מקשיב לך עכשיו. אבל הכסף... אבל בגללך מתתי! בגללך מתתי! מה הקשר הכסף זה החיים? מה זה היה? אבל בגללך מתתי, מה הקשר הכסף זה החיים? בגללך מתתי. כי אמרת לי לאסוף את הכסף. הפעם
מהצד הזה. וואי, יואו. מה? זה העיף אותי לבד. מה? אתה ראית שזה העיף אותי אחורה. היד שלו עושה וואן שוט, נכון? כן. לא, מה? יש. אבל זה לא... ביי. יופי. יופי, פצצתי. יש לו עוד 2 חיים. ולי יש עד הסוף. רגע. האדומים האלה מעצבנים. כן, אבל עדיין... לא! אבל רק עברתי. אתה יכול לקפוץ שני מה? פעמים. לא! די, זה... הנה. אתה מטפס. אני רץ על זה. אני אבחר את זה. רגע, אני רק צריך שניונת. מה? מה? מה הרביץ לי? זה הלייזרים. למה ביצוע לך? לא, אני הייתי בתוך זה. עדיין הם יכולים לגעת בך, כי הם היו קטנים, אז הם בטח היו יכולים לגעת בך. נראה לי. מה? אוי, אתה רואה הם קטנים. הנה, אולי עכשיו זה יהיה לך יותר. רגע. מה? אבל זה גם נופל לי לגמרי, הבן אדם שלי גרוע. סוני גרוע. אתה יודע שיש לך עוד מכה אחת ואתה מת. ואין לך כסף. וגם בגללך אני מת, כי אתה מפריע לי. אתה מדבר כל שנייה. יש. אבל אני רץ. מה? אבל זה בלתי אפשרי אז לעלות. אתה ראית את זה. אתה התחלת להילחם בו בבוקר של המשחק, ועכשיו הגיע הלילה. מה הקשר? אבל מה? מה אתה מנסה להפריע לי כאילו? איי, כי זה לא הגיוני, הלייזר לא נוגע בי, וזה בסוף כאילו עושה כאילו הוא נוגע בי. אפשר לנסות. לא. כבר. מה? זה בכוונה כאילו זה שלו מעיף אותי. רגע. יופי. יש לו עוד 2 חיים.
שקלים. אני מציע לפני... יש לי 5 חיים? כן, וכל מכה שלו מורידה יותר מ5 כסף, נכון? אז כמה חיים יש לי? בעצם עוד 2, כי זה מחשיב את האפס נראה לי. אני לא יודעת כמה חיים יש לך, אבל 5 שקלים זה לא טוב. תיזהר אוקיי, עכשיו יש לך עוד מכה והורגים אותך. יש לך 0, יש לך שקל, אז עוד 2 מכות, או עוד מכה או עוד 2. לא! יש לו עוד חיים אחד. וגם לך יש עוד חיים אחד, נכון? כן. לשתיכם יש עוד חיים אחד. יש. אני דבוק אליו. לא. מה? איך זה מי ידע בכלל שזה עולה על קירות? על האלה. אתה צריך לספר לי מה זה עושה, אתה לא מספר. אולי נמשיך את הבוס הזה בסרטון לא, הבא. די כבר. כי הסרטון הזה הוא כבר די ארוך. לא אכפת לי, אבל למה אתה מדבר את זה בקול? אז אני אהרוג אותו עכשיו. מה? אתה ראית מה זה עשה? לא! אני מצליח. מה? זה רימה אותי. מה? איך זה לא נגע בי. זה לא נגע בי. אולי והגור של זה? כולם בסרטון ראו שזה שזה לא נגע בי. לא יודע, איכשהו... אבל זה לא אפשרי עם הלייזר. אולי נמשיך ב... נו, די, אבל אתה מעצבן אותי. בכוונה אתה מנסה. יאללה, לעלות. בא. ידי פוצצה. מוריד את היד. רגע להעיף. מי נכנס לזה? זה נכנס לי לאיזשהו משהו. מה? מה?
יש, תפוצץ. אחרון. אבל אני מציע שאולי תיקח עוד קצת כסף, כי עוד מכה הורגים אותך. וזוכר, יש את האדומים האלה שהם יכולים לטפס על כל הגוף שלו, והם מורידים לך חיים. אמן, אמן, לא, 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 מה? זה לא נגע בי. זה לא נגע בי. יש שם אדום. כן, אבל הוא לא נגע בי, נשבע לך. יש לך עוד מכה הורגים אותך. תשים קצת כסף לפני שתחזור. אבל איך אני עושה כסף? אין לי פה כסף בשום מקום. איפה? טוב, לא משנה, הוא התחיל להילחם. איפה אתה רואה כסף? לא משנה, לא משנה. היי, מי זה? היי! טוב, נראה לי כדאי לך לחזור להילחם איתו. מה? רגע, אז אני יודע איך אני הורג אותו. אוף. רגע. רגע. אוף. הנה. אני לא מבין את זה, זה פשוט לא נותן לי לעשות כלום. לא, אבל זה רואה, יש. לא. יש. החיים האחרונים. אם אני אעשה את זה, אני צריך לעלות איכשהו. לא, עכשיו הבנתי את הטכניקה. הוא עושה ככה. אני צריך... לא! יופי, יש לך 25 כסף. למה הוא לא מרים את היד? וואו. לא, יש. לא, לא! למה? נכון הוא קשה?
פשוט הוא מעצבן. שזה קשה. לא, שזה לא קשה. אז גם אצלי הוא מעצבן, אז איך מתת בו מלא פעמים? כי הוא מעצבן. יש, לא, לא, עוד פעם אחת! אמרתי לך אני אנצח אותו. כל 20 דקות. חצי שעה. 20 דקות כן. רגע, כמה זה היה מהיר. אז לא, 31 דקות. לא. עשינו 10 דקות של משהו אחר. אז 20 דקות. 20 דקות. זה לא כזה הרבה דווקא. כמה זמן לך לקח? סתם, אני לא זוכר. אבל בטוח יותר מ-20 דקות. בטח אחרי 20 דקות התייאשת. הצלחתי. טוב, כאן גומרים את הסרטון, לא? כן, אני רק מביא לו. לא, איך לא אני- קיבלת. קיבלתי. אה. קיבלתי אפילו כמה, אם לא ידעת. עכשיו משחררים את אימי? כן. רגע, אולי כי משחררים את האמא, אתה תוכל לשחק. נלחץ. רגע. אני עמק רוצה לראות מה זה יעשה. אוקיי. אתה יודע שאני שחקן פסיכופת. אתה ככה? מלא זמן. מסתכל, לא מוותר על שום דבר. זה כולה 20 דקות, מה מול, מלא? אתה מתת איזה. בי. לא, בי. הנה. בי. מה שזה מראה לך. זה מראה לי R. זה מה שזה עושה. זה כיף. זהו, יאללה ביי. XX. אוקיי, חברים, נגמר הסרטון. לא! זה התחיל שלב. טוב, נעשה את השלב הזה. לא, נגמר הסרטון אחרי שאני אסיים את השלב. לא ראיתי את זה, אני רוצה לראות את זה טוב ולא מהצד. יש לך. בגלל, אני לא רואה את זה עוד חיים אחד, עוד מכה אחת אתה מת. אוקיי, לא משנה. עוד מכה אחת. לא. לא, אבל לא ראיתי את זה. איך הייתי רואה? אתה פשוט הולך לי. יש לך. אוקיי. כמה חיים יש לי? 9. אבל זה לא אומר שרק עוד 9 מכות, הורגים אותך, כן? אבל תגיד את כמה. נראה לי 2 או 1. 2. או 3, לא יודע כזה. אבל יש לך 30 כסף. זה כאילו... לא, איש. זהו חברים, נגמר הסרטון היום. אז עד הפעם הבאה. יאללה, ביי. ביי.